שלום לכל הצופים, כאן מרק, וזהו החלק השלישי בסדרת המדריכים שלי על איך לעשות משחק כמו דום. בחלק הזה אנו ניצור נשק לשחקן, ונגרום לו לזוז כשהשחקן זז, בשביל להוסיף לתחושה של הריאליזם. הנה סרטון הדגמה. בואו נתחיל. קודם כל נוסיף את הטקסטורה של הנשק. אני אתן עליה הורדה בדסקריפשן. ועכשיו היא שוקלת רק 4.5 קילובייט. בואו ניצור קנבס. נעבור ל-2D על ידי לחיצה על הכפתור הזה. בואו ניצור אימג' ונגרור את הטקסטורה של הנשק לאימג'. נשנה את הגודל ונמקם את הנשק. לאחר מכן בואו ניצור סקריפט שיזיז את הנשק כשהשחקן זז. קודם כל, אנו צריכים למצוא את השחקן, ולכן נשתמש בשיטה שהשתמשנו בחלק הקודם. ולאחר שמצאנו את השחקן על ידי מציאה ה-GameObject עם הטאג Player, בואו נבדוק האם השחקן זז. בשורה הזאת, אנו קודם כל מוצאים את המהירות של השחקן על ידי Character Controller.Velocity, שמחזיר וקטור 3, שזה בעצם המהירות בציר X, Y ו-Z. ואז אנו משתמשים בנקודה מגניטוד, שזה בעצם הגודל של הוקטור 3. אפשר להשתמש בזה לכל וקטור ולמצוא את הגודל שלו. הנה המשוואה של מגניטוד. אנו בודקים אם הגודל של הוקטור 3 של המהירות של השחקן הוא גדול מ-0. זאת אומרת, אם השחקן זז בציר כלשהו. הבול שיצרנו, שהוא walking, יהיה true אם המהירות של השחקן בציר כלשהו היא גדולה מ-0, ואם היא שווה או קטנה יותר מ-0, walking יהיה false. ולאחר שאנו יודעים אם השחקן זז או לא, ניצור תנאי if. אם השחקן זז, נעשה משהו, ואם השחקן לא זז, נעשה משהו אחר, או שלא נעשה כלום בכלל. ואז בואו ניצור עוד וקטור 3, הוא יסמן את מיקום ההתחלה. בהתחלה של הסקריפט, כלומר בסטארט, נכתוב שהוקטור יהיה שווה למיקום של הנשק. ההבדל בין Position ו-Local Position הוא ש-Position הוא המיקום ביחס לכל השלב, ו-Local Position הוא המיקום ביחס לפרנט שלו. אם השחקן זז, אנו נוסיף ל-Local Position של הנשק, ואם לא, אנו נזיז את הנשק למיקום ההתחלתי שלו. ומה אנו נוסיף למיקום של הנשק? נוסיף מספר מסוים על ידי סין. מי שלא יודע מה זה פונקציית סין, הנה תמונה. ככל שהזמן עובר, המספר גדל וקטן לפי הקו. למשל, פה הערך של המספר יהיה 1, פה הוא יהיה 0, ופה הוא יהיה -1. וככה זה ימשיך ככל שהזמן עובר. אם נוסיף את הערך הזה לערך של ה-X וה-Y של הנשק, זה יגרום לתזוזה חלקה. אז בואו נכתוב את הקוד. פה אנו בעצם יוצרים וקטור 3, שזה X, Y ו-Z. ב-X ו-Y אנו שמים את הפונקציה של הסין, ובפרמטר הראשון אנו שמים time, שזה אומר שהפונקציה תחזיר מספר שונה ככל שהזמן זז. הנה הדגמה למה שקורה. בואו נכתוב את ההמשך שיזיז את הנשק בעזרת הוקטור 3 שכתבנו.
השורה הזאת אומרת שה-local position של הנשק יהיה שווה למיקום ההתחלה פלוס הסין שכתבנו. אנו משתמשים במיקום ההתחלה או לא במיקום הנוכחי בשביל שהנשק לא יזוז בלי סוף על המסך. אם נשתמש במיקום הנוכחי, זה תמיד יוסיף למיקום שאנו כרגע, וזה לא מה שאנו רוצים. בואו ננסה את הסקריפט שכתבנו. אפשר לראות שהנשק זז, אבל הוא זז איטי מאוד, לכן נצטרך להכפיל את הסין בסקריפט שכתבנו. נכפיל אותו על ידי יצירת פלוט חדש, שיהיה אחראי על העוצמה של הסין. נשים אותו כ2. בואו ננסה עכשיו את המשחק. אפשר לראות שהסין אכן מתחזק, אבל זה עדיין לא חזק מספיק. לדעתי זה עדיין נראה חלש מדי, אז בואו נחזק את זה עוד יותר. עכשיו באמת אפשר לראות שהסין עובד. אבל הסין אינו חלק. אם נזוז בפתאומיות ככה, אפשר לראות שזה משתגר ממקום למקום. איך פותרים את זה? פותרים את זה על ידי שימוש בוקטור 3.lerp, שזה בעצם מעביר מוקטור 3.1 לוקטור 3 שני בצורה חלקה. בואו נכתוב את זה. מה שזה עושה זה בעצם מעביר בין המיקום הנוכחי של הנשק למיקום שקבענו לו, במהירות של 3 כפול time.delta time. time.delta time זה בעצם הזמן שעבר מאז הפריים הקודם. אנו משתמשים בזה בשביל שלא יהיה הבדל במהירויות בין מחשבים טובים עם הרבה FPS ובין מחשבים יותר חלשים עם פחות FPS. בואו ננסה את המשחק עכשיו. אפשר לראות שהנשק לא משתגר ממקום למקום יותר, אבל הנשק נקטע פה. נוכל לתקן את זה על ידי הזזתו יותר למטה. והנה, עכשיו הכל עובד. תודה שצפיתם בחלק הזה של המדריך. כפי שאתם יכולים לראות, הרמות של המדריך משתנות מחלק לחלק. אם לא הבנתם משהו, תכתבו בתגובות, ואני אענה לכם הכי מהר שאפשר. בנוסף, ההורדות לכל הטקסטורות והסקריפטים נמצאות בדסקריפשן. בחלק הבא אנו נוסיף פונקציית ירי לנשק. תעשו סאבסקרייב בשביל לראות מתי אני מעלה.